ההיעלמות המסתורית של פינת הכושר. צילם וערך מושקה שלם. יופי, יופי, לשבת. אולי אתם תצליחו מה שאני לא יודע. איך אני לוחץ לך? La vérité, c'est d'aimer sans frontières et de donner chaque jour un peu plus. Car la sagesse et la richesse n'ont qu'une adresse, le paradis. Change position again. Very, very solid and secure. מירי, כגורם פעיל בקהילה שלנו, ודאי שמת לב ירד איתנו שנעלמה באופן מסתורי פינת הספורט. אולי את יכולה לספר לנו מה קרה קצת לפתור את החידה הזאת? טוב, אז לפני כמה חודשים גילו, אני לא יודעת מי, שעובר קו מתח גבוה מעל המכשירי ספורט. שנמצאים בגינת שי, גינת זיכרון. וביום בהיר אחד הורידו את כל המכשירים וזרקו אותם באיזשהו מקום. ועכשיו מתחיל דין ודברים איפה להעמיד את המכשירים. אז רצו לעשות עבודה קלה ולהעמיד אותם במגרשים של הפטנג, יש שם כיסוי, יש שם תאורה, למה לא? על חשבון האנשים בגיל השלישי שמתאמנים שם. הייתה צעקה גדולה, וזה ירד. אחר כך הייתה... האם אתם ניסיתם לעשות איזושהי פעולה, לפנות לעירייה, או שזה עובר בשקט? לא, זה לא עובר בשקט. בעיקר רובן בראל משמיע את קולו ברמה, אבל הוא לא הצליח. כרגע זה נמצא... אני יודעת איפה נמצאים המכשירים, הם נמצאים בחצר של קופת חולים, זרוקים שם, ויש איזשהו מסע ומתן להעמיד אותם מחדש. איפה אני לא יודעת? לפי הצטח, אני דיברתי עם שלמה מגדל, יושב ראש הקהילה שלנו, שנראה לי די אדיש לנושא. הוא אמר שהוא לא יודע, אולי קורונה. אמרתי לו שבהתחלה שמו איזה גדר אדומה, אחרי זה בלילה אחד זה נעלם. אז הוא אומר, אתה יודע, אני מקווה, אולי ביוני, זה יחזור, זה הכל תלוי במנכ״ל העירייה. מה אפשר לעשות? אולי נצא להפגנה. קודם כל, הכתבה שאתה עושה היא מצוינת, זה באמת התפקיד של הטלוויזיה הקהילתית להתריע על דברים כאלה, ואני מציעה לעקוב אם הם אמרו ביוני. יוני זה כבר מחר, אז בואו נדבר בעוד חודש ונראה לאן זה יתקדם.